שלום לכולם, כאן במפר שבמיוחד הכביש, כן במפר, ואני בעוד סרטון חדש, סרטון שני, והיום אני באה להסביר לכם על משהו שצץ לי פתאום באחרי הקראי, צץ לי בראש. הוא קצת מתחכם, אבל אני לא בטוח איך להסביר אותו. הדבר הזה שכולנו יודעים שב-2018-2019 עומדים לצאת שני החלקים של הסרט Infinity War, שבו הנוקמים ילחמו נגד טאנוס וינצחו אותו בסוף, שטאנוס משיג את 5 האבנים. עכשיו, אני לא בטוח, כאילו אף אחד מאיתנו לא בטוח ב100% מה עומד להיות, איך הוא ישיג את האבנים. זאת אומרת, ראינו כבר איך הוא משיג חלק מהאבנים, איך הוא כושל, ואחרי הסרט שומרי הגלקסיה הוא כבר התעצבן על הבן שלו, שהוא לא הצליח להשיג לו את אבן הכוח, ובסוף הסרט עידן אולטרון הוא לוקח את הכפפה ויוצא לחפש את האבנים בעצמו. ראינו כבר חלק מהאבנים בסרט שומרי הגלקסיה, אני לא בדוקטור סטרנג'. ראינו גם בתור ראינו אותו, שכחתי איך קוראים לאבן הזאת, ואנחנו יודעים לראות עוד ועוד אבנים עד הסוף, ובסוף טאנוס יצליח להשיג את כל האבנים, ופשוט כל הנוקמים ושומרי הגלקסיה ילחמו מולו. עכשיו בואו אני אסביר לכם על משהו נורא כאילו מתחכם שעלה לי בראש. ש5 האבנים מרכיבות את היקום. כל אבן היא הדבר הכי חזק בעולם בפני עצמו. שאם טאנוס משיג את כל 5 האבנים, הוא יכול להשמיד פשוט את כל היקום, את כל הגלקסיות בעולם, כשהוא מזיז את הזרת שלו. עכשיו, אני יודע שעל פי הקומיקסים, טאנוס נשבע להעביר את הסבל, להשמיד את כדור הארץ, את כל העולם, בסבל ארוך, וגם סמסים לי, בסבל ארוך ואיטי. ובגלל זה שומרי הגלקסיה והנוקמים נלחמים מולו, שזה יתרון בשבילם. עכשיו, הוא לא צריך להתאמץ, כי אני לא בטוח מה עומד להיות בסרט הזה. יכול להיות הם ינצחו, יכול להיות שהוא בכלל לא ישיג את כל האבנים, וכל פעם הוא ישתמש באבן אחרת, הם ישמידו לו אותה, ואז הוא ייקח אבן אחרת. אין לי מושג. ומה שיקרה זה כאילו הוא פשוט יכול, אם יש לו את כל 5 האבנים, והם באים ורצים מולו, אז הוא יכול פשוט להזיז את האצבע שלו, להשמיד את כולם, להשמיד את כל כדור הארץ, לפוצץ אותו, להביא מטאורים, להחיות את הדינוזאורים חזרה, להכניס את כדור הארץ לשמש, כל דבר. הוא שולט בכוח הכבידה, הוא יכול לעשות טלפורט, הוא שולט בכל האנרגיה שביקום, בחיים ובמוות. זאת אומרת שהוא הוא אל בפני עצמו, הוא שולט בהכל, ואני מתכוון לזה כשאני אומר את זה. ואם מי שראה, יש את הסדרה של הנוקמים בערוץ דיסני, אז יש את הפרק שבו הנוקמים כן מצומצמים, בלי אנטמן ובלי ספיידרמן ובלי שומרי הגלקסיה ובלי עוד גיבורים שיצוצו ושנראה מה שאנחנו יודע שבסרט Infinity War, סליחה שאני עובר רגע נושא, יהיו יותר גיבורים, כאילו מהנוקמים. בסרט הראשון של הנוקמים היה את האלמנה השחורה, את תור, את הלק, את קפטן אמריקה, את איירון מן, את הוקאי ואת האלמנה השחורה. אני מקווה שלא שכחתי אף אחד. ובנוקמים האמיתיים, על פי כל הנוקמים שהיו אי פעם, אם אני אכנס שוב, אני עובר רגע נושא, זה כל הנוקמים היו ספיידרמן היה נוקם, ודוקטור סטרנג' היה נוקם, ודדפול היה נוקם, וכל האקסמן, כל האקסמנים, כל צוות האקסמן היה נוקמים, וסליחה, אני טיפה מצונן,
ואיך הם נקראים. וארבעת המופלאים היו נוקמים, ודוקטור סטרנג' אמרתי כבר, וממש המון אנשים היו נוקמים, זאת אומרת שאנחנו רגילים לראות את הנוקמים כצוות קטן מצומצם, זאת אומרת שאפשר להקים צבא של נוקמים מכל הנוקמים שהיו אי פעם בחוברות הקומיקס של מארוול. אז מה שקורה זה שבפרק ההוא שהם נלחמים מהצוות המצומצם, אז לטאנוס יש את כל האבנים, ומה שהוא עושה, אז הוא נלחם איתם כל פעם באיזושהי קטע אחר. שאני מזיד את שתי האצבעות שלי למעלה ולמטה. פעם אחת הוא עושה טלפורט ונותן להם מכות, ואז הוקאי, סליחה על הספוילר למי שלא ראה, זה פרק מעולה אגב, ואז אולטרון צץ, שאני לא מבין כל כך איך קשור, אבל אני אגיע בזה עוד אחר כך. הוא עושה טלפורטים, ואז הוקאי שם לב שיש לו דפוס קבוע, אז הוא כל פעם אומר לקפטן אמריקה ולכל שאר הצוות, לראות ולהרביץ למקום שונה, ואז הם מביסים את האבן שהוא עושה את הטלפורט, ואז הוא עושה ככה, ואז הם שמים לב והוא מביסים אותו ככה, ואז הוא עושה ככה, ועכשיו כאן באה השאלה, למה הוא פשוט לא עושה את זה, מזיז את היד, שולח אליהם פשוט אלפי קרני לייזר, מטאורים, דינוזאורים, מפלצות, חייזרים, חלליות, מי יודע מה הוא יכול לעשות. הוא פשוט משמיד אותם, אחת ולתמיד. וזה הגיוני, כי הוא לא... אין לו הקבלה לכוח שלו. הוא, כשיש לו את 5 האבנים, הוא שולט בהכל. ציינתי את זה כבר. סליחה שהוא מסמסים לי, אני אכבד את הטלפון. מה שאנחנו עושים זה, אנחנו מניחים שהאולפנים ומי שיוצר, וסטנלי, זה שיוצר את הקומיקסים, הם עושים את זה בשביל ליצור איזשהו מתח, איזשהו אקשן, שזה יימשך. כי אם היינו מגיעים לסרט, רואים את הנוקמים ולחמים מול טאנוס, הם עומדים אחד מול השני, טאנוס מזיז את היד, כולם פלנים, זהו, נגמר הסרט. וזה הורס את כל העלילה. מאשר זה ברור שזה... יש לי איזושהי הרגשה שזה יקרה, ואז מישהו יקום לחיים, ואז הוא יציל את כולם, כמו שזה קורה תמיד. אבל אחת הסיבות שאני חושב שהם ינצחו אותו, שימצאו דרך, זה בגלל שהם הרבה. הם גם הנוקמים, איפה שהם היו בסרט הראשון, והם גם פלקון, וגם אנטמן, וגם ספיידרמן, וגם דוקטור סטרנג', וגם שומרי הגלקסיה, וזהו אני חושב. זאת אומרת שזה המון גיבורים שהם ינצחו להביס אותו. אז בכללי אין לי עוד מה להוסיף. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי באמפר. אני אהיה פה גם בפעם הבאה, אם אהבתם תנו לייק וסאבסקרייב. אז ביי ביי.